ידבר אדוני. ברוך את אדוני, המבורך. ברוך את אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך את אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו תורתו. ברוך את אדוני, נותן התורה. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרו את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם ונכלם, אשר נקלו לכם על דבר פאור ועל דבר כוסי בת נשיא מדיין אחותם, עמוקה ביום הגפה, על דבר פאור. ויהי אחרי המגפה, ויאמר אדוני אל משה ואל אלעזר בן אהרן הכהן לאמור, שאו את ראש כל עדי בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם, כל יוצא צבא בישראל. וידבר משה ואלעזר הכהן אותם בערבות מואב על ירדן יריחו לאמור, מבין 20 שנה ומעלה כאשר ציווה אדוני את משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים. חזק וברוך. יפה מאוד, יפה מאוד. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר, אשר נתן לנו תורתו, תורת אמת, וחיי עולם נותן בתוכנו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן.